נשמה, ויש אני שניהם, ויש אני יותר זה, ויש אני יותר זה, זה הכל במינונים. אתה לא זה ולא זה. אתה לא הגוף שלך, אתה לא הנשמה שלך, ואתה לא הכלום. אתה בכלל החמישי, אתה מחוץ לכל. מה שאני שאלתי, זה הבנתי. מה שאני שאלתי, איפה אני מקוות את התחושות שלי? מה זאת אומרת? יש לי תחושות. תחושות למי? זה לא שלך. טוב לי, אני אוהב. אה, אתה אומר לאיזה רובריקה זה נכנס? כן, זה מה ששאלתי. זה נכנס לתחושות של התודעה. לא, בסדר. של האני. מי חווה טוב לי, לא טוב לי, זה נרקה נגד רצוני. אני אוהבת אותי, שונאת אותי, דובי, עשו לי, מי חווה את זה? לא הגוף. אני חשבתי, אני חילתי את זה כאילו שלוש. נכון, נגיד שמקללים אותך ואתה נפגע. מי חווה את זה? הגוף? הגוף לא חווה את זה, תודה. לא, אבל אם אני לא שותה יומיים? הגוף. אני סובל, אני. אתה סובל כי אתה מזדהה עם מה שקורה לגוף. אם היית חווה שאתה שולחן, היית גם... אני לא יכול להפריד. אמרת, קצת הדוגמה של מישהו בסין, מה, לא ברור לך הבדל אם מישהו מקלל אותך או צובט אותך, זה אותו דבר. צובט זה בגוף, מקלל זה בנפש. מה, לא ברור, אין... אתה לא חווה, לא ראית הבדל. לא, אבל אני חייב להזדהות, אבל... מה? אבל לא יכול להזדהות. אתה שואל שאלה אחרת, אתה שואל... איך אני יכול לא לזדהות את הגוף שלי? פה תשאל איך אתה יכול לא להזדהות עם עצמך. אבל אתה יכול לצד. מה זה עם עצמי? שגם אם יקללו אותך נגיד, נגיד שאתה בלי גוף. נגיד תוריד את הגוף, מה תהיה מאושר? עדיין אתה יכול להיות שתסבול. תגיד קיללו אותי, לא אוהבים אותי. שמישהו אומר לא אוהבים אותי, מי אומר את זה? הגוף או הנפש? וזה תמילית הרבה יותר רע, הבעיות הנפשיות מאשר הבעיות הגופניות. לא אהבו אותי, אין לי ביטחון עצמי, אני מדוכא, אני לא יודע מה משמעות החיים. כל השאלות האלה של מי הם? של הנפש, שזה הרבה יותר קשות מכואב לי הגב. אז אני אומר עכשיו, איך אתה משתחרר מכל הסיפור, אם אתה רוצה? נו, רגע, קודם כל, את רצית שאלה? כן, אמרת שכל אחד יש לו פחות ה-4,000, ושהבדל הוא במינון. יש לך משהו? כן. כל אחד יש לו פחות ה-4,000, ושהבדל הוא במינונים ביניהם? בהזדהות של ההזדהות, כן. במינון של ההזדהות, כאילו, באחוזים של ההזדהות. ומה, איך אפשר לשלוט באחוזים? זה מה שהוא שאל, נכון? זאת אותו שאלה. אני לא חשבתי. לא, אבל זה ברור שזה תהיה השאלה הבאה, גם אם הוא לא שאל, זה ברור שזה תהיה השאלה הבאה, לא? נכון? אם אומרים שזה תלוי בעם, אז רואים במה תלוי, במה שזה תלוי. נכון. אז אנחנו נסביר מה זה תלוי. אז מה שאלנו? שאלנו עכשיו איך אתה יכול לבחור לא להזדהות עם הרכוש. בוא נסביר לך, בשכל שלך. רגע, אבל למה לא להזדהות? תודה. תזדהה. למה אני אסביר? שמה אמרתי? רגע, רגע, אני אמרתי לא להזדהות, או אתה שאלת איך לא להזדהות? מי אמר? אתה, נכון? מבחינתי תזדה, אתה יש לך בחינה, אתה רוצה לבחור לזדה, תזדה, אתה לא רוצה, אל תזדה. כשאתה מזכיר, ישבת עם כיפה אדומה. ככה בא לי, מה לעשות? בוא נתקדם. עדיף, במקום שיתקדם. אז זור לי טוב עם הליסו. טוב, אתה שומע? תקשיב. אם עכשיו לדוגמה אתה רואה מישהו שמפסיד את הכסף שלו, והוא בדיכאון, לא, הוא בדיכאון, מישהו אחר, הוא בדיכאון וזה, ואתה אומר לו, למה אתה בדיכאון? אומר לך, תראה, כל מה שיש לי, זה, איך אתה מוצא אותו מהדיכאון? אתה אומר לו, אבל זה לא אתה, אבל זה לא אתה, אבל זה לא אתה, נכון? העיקר זה אתה, הפנימי, לא משנה חיצוני, נכון? זאת אומרת, ההתבוננות הפנימית, היא בעצם גורמת לך להתנתק מבחינה רגשית מהחיצוני ולהיכנס פנימה, נכון? זאת אומרת, שאם אתה מספיק פעמים תשאל את עצמך מי אני, אז לאיפה זה יביא אותך? לראשון, בשרשרת. זה הסיפור, זה קודם כל, זה הבנת את התשובה? ברמה הלוגית, רגע, ברמה הלוגית, הבנת? השאלה שלך זה מי מחליט מה אני אשאל? כן, כי גם על זה אני חושב. אני הבנתי את השאלה. כן. גם על זה אני חושב. כן, אני שואלת, אבל מי מחליט לי אם אני אשאל מי אני או לא אשאל מי אני? אני אומר לה שאם היא תשאל את עצמה מי אני פעריים, אז היא תתנתק מהרכוש, תעבור לגוף. אם היא תשאל את עצמה עוד פעמיים מי אני, היא תיכנס לזה, ואם פעם עוד מי אני, היא תגיע לראשון. היא אומרת, אבל מי מחליט אם אני אשאל את עצמי מי אני? לא יודעים, מאוחד את מנסים. נו, זאת השאלה שאני תמיד שואל. זה השאלה, במי תלוי? נכון, זאת שאלת המפתח. איך אתה יכול להגמד יש להם? זאת שאלת המפתח, מי מחליט באיזה תודעה אני אהיה, בסדר? נכון, זאת שאלה. השאלה היא זה כמו למה יש נפרדות. וגם לזה יש 4 תשובות. תלוי איפה מסתכלים על זה, מהצד שהכל אחד אין שאלה, מהצד שאת אלוהים זה תלוי בך, מהצד שאת לא אלוהים זה לא תלוי בך, מהצד זה תלוי בך ולא בך. זאת התשובה. אז יש לי שאלה. רגע, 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 אבל לפני שאנחנו עוברים להשתעפות הזאת, זה בפני עצמו. אז נסביר עוד פעם. בואו אני אתן לכם את התרגולת היומיומית. אתה רוצה תרגולת יומיומית? תקשיב. מה ההבדל הממשי, מה ההבדל המהותי
בין הרכוש שלך, יש לנו, בוא נעשה רכוש, גוף, נפש ואחדות. בסדר? מה ההבדל במהות בין הרכוש לגוף, לנפש, למהות, לאחדות? בדרך אגב, זה קשור לגבי חיים אחרי המוות. תכף תראו איך זה מתחבר, כי תמיד זה מתחבר. מה ההבדל ביניהם? שהאחדות היא מחויבת, היא חייבת להיות קיימת. נכון? הראשון בשרשרת חייב להיות קיים. זה אתה מבין? הראשון, מי שאתה, הראשון, כאילו אם תיכנס עמוק לראשון, הראשון הוא זה שתמיד היה קיים. זאת אומרת, הראשון קיומו נצחי. נלך לתודעה, התודעה קיומה אפשרי, אבל יותר נצחי מהגוף, כי גוף אפשר להחליף, התודעה תישאר. עכשיו, נלך לרכוש, הרכוש הוא יותר אפשרי, כי אתה יכול להחליף את הרכוש ואתה עדיין תישאר עם אותו גוף. זאת אומרת, יש לנו בטווח אפשרי המציאות ומחויב המציאות. אפשרי המציאות זה הרכוש. אמרנו שה... יש לנו סקאלה. המחייב, בסדר, זה הנצח, כאילו זה תמיד יהיה. מחויב. מחויב, מחויב. לא, בסדר, בגלל המשמעות של המשמעות. כן, כן. המחויב, הבנו, זה עומדות המחויב. אוקיי. רק יש לנו את התודעה, שהיא פחות כאילו... שהיא יכולה להיות קיימת, יכולה להיות קיימת. כן, אבל אחר כך יש כאילו את הגוף. נכון. ואחר כך יש את הרכוש, נכון? נכון. אבל רכוש יכול להיות יותר זמן מהגוף. סתם דבר. לא, ביחס אליך. חשיבות. ביחס אליך, מהנקודת המבט שלך, נכון? אם נסתכל מנקודת המבט... תקשיב, הבנתי כבר, אבל כבר הבנתי, תקשיב, הבנתי. אם נסתכל מנקודת המבט של החולצה, היא יכולה להגיד, כן, אני אהיה פה לפני אליה, ואני פה אחרי אליה. אתה יכול להיות שיש חומר שהוא יהיה לפניך ואחריך. נכון, אני מבין. השאלה מה זה נקודת מבט מסתכלים. החולצה יכולה להגיד, גם אצלה יש את הפרספקטיבות האלה, יכולה להגיד, לא, הוא הגוף שלי, אני אולי הגוף של החולצה. מבין? יכול להיות הפוך. תלוי באיזה צד מסתכלים. יש לנו סקאלה של אפשרי ומחויב. הכי אפשרי המציאות זה החולצה שלך, אתה יכול להחליף אותה. בסדר? כל מה שחיצוני. אפשרי פירושו דבר שהוא קיומו לא מחויב. אפשרי, יכול להתחלף, להשתנות. אתה יודע, רבי, זה כאילו כל מה שחיצוני לך. כן, חיצוני לגוף שלך, חיצוני לגוף שלך. לא, וגם שאתה... אפילו, בוא נגיד לדוגמה, תיקח את כל הרכוש שלך. תיקח את כל הרכוש. נגיד שעכשיו... יגידו לך על מה אתה מוכן לוותר, את מה אתה תיקח קודם, את מה שהוא הכי אפשרי, את מה שלא מחויב שיהיה לך. נגיד, תגיד לי שלושה דברים שיש לך ברכוש שלך, שלושה דברים. נגיד, חולצה, רכב ונעליים. נגיד שעכשיו ישרפו את החולצה, ישרפו את הרכב, ישרפו את הנעליים. מה תיכעס יותר? משהו גזול. לא, מה תיכעס יותר? תיכעס מה שכיף. יפה, למה? בגלל שהוא יותר מחויב עבורך. למה הוא יותר יקר? למה זה? כי יותר מחויב, כי אתה יותר חייב אותו. אתה אומר, לא, זה הרבה, אני יותר חייב את זה. יותר מה המשמעות, יותר מזוהה. זאת אומרת, חולצה זה אפשרי, אני אחליף אותה מחר, מה אכפת לי? נכון? עכשיו, נגיד שהייתה לך, נגיד, ירושה מאמא שלך, נגיד, ונגיד שזה מאוד חשוב לך ירושה מאמא שלך, וישאיר לך טבעת ששווה 10 שקלים. אבל עדיין אתה יכול להיות בטראומה רצינית. למה? כי זה מאוד מחויב עבורך. זאת אומרת, בסופו של דבר, אתה סובל על מה שאתה חושב שהוא מחויב. ככל שאתה חושב שאתה יותר חייב את זה, ככה אתה סובל יותר. אם נגיד, יגידו לך איזה חלק אתה רוצה לוותר בגוף, מה תגיד? את הזרת, לא, נגיד שאתה צריך זה, מה אומרים? אומרים את הזרת. אני לא מדברתי על זה. אני מסביר לך שתלמד. אז אומרים את הזרת של רגל שמאל. כן, כן. כאילו, אתה אומר, זה לא משתמשים. זה פחות מחויב. עכשיו, אם נגיד יורידו לך את הזרת הזאת או את הזרת של רגל שמאל, מה תיכף, מה יכאב לך יותר? של היד, כי זה יותר שימושי, אתה משתמש ביותר, נכון? זאת אומרת, זה הכל ביחס לאפשרי ולמחויב. נגיד, אם מורידים את היד, או מורידים את הראש, מה הכאב יותר? עיניים, נגיד, עיניים, כי זה יותר מחויב. זאת אומרת, זה הכל לפי סקאלה של אפשרי ומחויב. עכשיו, שימו לב שבקצה האחרון יש לנו את הכי אפשרי, ובקצה הראשון, באחדות יש לנו את הכי מחויב. עכשיו, ככה נגיד גם שיש מקר וחשיבויות. נכון, נכון, וגם הגוף שמחבא את המערכת, אז הוא הולך למחויב עכשיו. לא, סוף לקיים, אז יהיה מחויבים, דוגמה, לב נמי וזה, ככה עובד, אלה אם כן יש לו אילוצים, ואיזה יש לו משהו שחוסם אותו, אז הוא הולך למחויב הכי חזק בתוך מה שהוא עובד. המוח הוא כאילו יתבל. ככה עובד כל ארגון, ככה עובד כל דבר. מה שאני בעצם בא לומר, אם אתה רוצה להגיע לתהליך של שחרור, או שלפחות תוכל להשתחרר אם תרצה, אז התהליך הוא על ידי שאתה ביום יום מתרגל את הנושא של המחויב והאפשרי, שכל דבר שקורה לך, אתה שואל, מחויב שזה יקרה? אפשרי שזה יקרה. כשאתה רוצה משהו,
מחויב שאני ארצה את זה, או אפשרי שאני ארצה את זה. זה עובד טוב. רגע, אתה מבין? עכשיו, התרגול הזה, התרגול הזה שאתה ביום יום מתרגל כל דבר שאני רוצה, אני מחויב שאני ארצה אותו, או אפשרי שאני ארצה אותו. נגיד שיש לך מחשבה בראש, מחויב שזה ככה, או אפשרי שזה ככה. נגיד שמישהו אמר משהו, ואתה מבין אותו, תכף יש דלת. עונש. לא, זה לא עונש, יש אופציה נוספת. עכשיו תסתכל. נגיד שאתה, מישהו אומר משהו ואתה מבין, אתה שואל את עצמך, האם הפירוש הזה שאני מבין אותו, האם הפירוש הזה מחויב או אפשרי? אם יש לך אמונות בתוכך, האם האמונות האלה מחויבות או אפשריות? אתה מבין מה אני מתכוון? עכשיו, התהליך הזה של מחויב אפשרי, מחויב אפשרי, מחויב אפשרי, עוזר לך להתמקד במחויב או באפשרי, לפי מה שאתה רוצה. תבין? זה התהליך, זה התרגולת היומיומית. נגיד שאתה קם הבוקר לעבודה. אבל זה לא היה עבוד לי בסוף. אני אגיע רק למחויב. אבל במחויב השתחררת לגמרי. ואז אני אמות. תמות? כן, כי אז לא אכפת לי מכלום. ואם לא תגיע למחויב, לא תמות. תבין מה אני אומר? זה אותו דבר. אבל יותר מהר. מה זה משנה? לא, אבל השאלה היא מי אתה מזדהה. תקשיב, אם היית מזדהה עם הנשמה, מה אכפת לך שהגוף ימות יותר מהר? אתה מחר מחליף גוף חדש. מה אכפת לך? אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה, יש לך 100,000 כלי רכב, אין סוף, אכפת לך שהכלי רכב ויערס יותר מהר, שיערס יותר מהר, וואלה, זו הזדמנות טובה להחליף לרכב הבא, נכון? השאלה היא מי אתה מזדהה, אם אתה מזדהה עם הרכב, אתה אומר לו, אני לא רוצה שהוא יזרק לגרוטאות, אבל אם אתה מזדהה עם, עם הבעל החברה של הרכבים, הוא אומר, אכפת לי, יותר כיף, יאללה, שיגמר, בוא נעשה רכב חדש. תלוי במשהו, מי אתה מזדהה, אם אתה בראשון, בכלל לא אכפת לך מה קורה פה. ואם אתה בכולם, אז יש לך את המינונים. ומי מחליט איפה תהיה, איך אתה מתרגל את היכולת לעבור מפה לשם? התרגולת, איך אתה מפתח את היכולת לנווט בין כל הדברים? דרך המחויב והאפשרי. יש קשר בין הדרגות האלה, בין ארבעתם? קשר ביניהם? כן, כן, אני מסביר לך, זה הכי אפשרי, זה הכי מחויב. קשר ממש, קשר ישיר ביניהם. מה זה אומר לקשר ישיר? אני ממלא דרגה מסוימת. כן, כן, יש, יש קשר, יש קשר. אם בן אדם לא מסוגל, אם בן אדם נגיד מזדהה עם הרכוש שלו, אז לא יכול להיות שהוא ישתחרר מזדהות עם התודעה שלו. כי התודעה היא יותר מחויבת מהרכוש. אוקיי. כאילו, אם לא הצלחת להשתחרר מהנמוך, איך תשתחרר מהיותר מחויב? ואם הצלחת להשתחרר, אם אתה אפילו לא מזדהה עם התודעה של עצמך, אם אפילו שכשאתה רוצה משהו לא אכפת לך, אז מה אכפת לך מה קרה בצד השני של הגלובוס? לרכוש שלך, אתה מבין? כאילו זה, מה רציתי לשאול? אבל עדיין, אם אני אגיד, מאוד מאוד רוצה משהו, ואני מבינה שהרצון הזה הוא לא מחויב, אני מבינה שאני יכולה גם לרצות את זה או לא לרצות את זה. אם את מבינה שהוא לא מחויב, אז את חווה אותו אחרת. עדיין, ככל שאת יותר חובה שהוא מחויב. אני חובה גם, יש ימים שאני כן נגיד רוצה את המשהו מסוים הזה, ויש ימים שאני לא רוצה את המשהו מסוים הזה. עכשיו, אני לא כל כך שולטת בזה, אם אני כן רוצה או לא רוצה. אבל עדיין, זה... אז משהו, אני מסביר לך, בסופו של דבר מי מחליט